למה אני אמרת את זה? מה ימשיך לה להיות לך לעשות? למה אני צריכה את זה? היא כאילו תציא את זה. היא לא יודעת ציוני, והיא גם לא אומרת לך מה מעניין, והיא גם לא אומרת מה לעשות ומה כן יעניין אותך. והיא מנסה לדלות ממך את מה שה... וגם כאילו... וגם... Yeah, I'm out of here. Jaffa Center. Oh, wait. Hold up. Yeah, I'm out of here. I'm out of here.